היום בשעה טובה הגיע ליאור הנקודה הנהדרת שלי לשדה תעופה לוד לקראת הטיסה שלה בשעה 20:00 שבה היא טסה לליטא, וליטא היא תתחיל ללמוד לימודי רפואה במשך כשבע שנים. היא למדה כבר ליטאית, יש לה כבר דירה, ולפי הכישורים שיש לה היא תמשיך אחר כך גם להיות פרופסור. במהלך שהותה אין לי ספק שהיא תעזור לחברותיה ללימודים, ואנחנו מתכוננים לטוס אליה ולשהות איתה בליטא בראש השנה.